שולחן ערוך, סימן ג', הלכה י'. ההלכה אומרת שלא יקנח את עצמו ביד ימין. מדוע יד ימין היא היד החשובה? יד שקושרים את התפילין עם יד ימין, על יד שמאל. אבל למעשה פוסקים אמרו שכל זה מדובר בזמנם ולא בזמננו. בזמננו שכל הקינוח על ידי נייר, אז זה לא משנה באיזה יד מקנחים. הלכה נוספת, יתפנה בצניעות בלילה כמו ביום. זה דבר פשוט, כי הכל הוא מצד ההתנהגות בפני המלך. אז למרות שבלילה בחושך אדם לא רואה שום דבר, אבל מכל מקום המלך רואה הכל, ולכן בלילה צריך להתפנות בצניעות כמו שלמדנו שצריך להתפנות ביום. נלמד הזוהר, הקדמת ספר הזוהר. אנחנו נמצאים באות חוו. עלת אות צדיק. נכנסה אות צדיק לפני הקדוש ברוך הוא. אמרה קמי ריבון אלמה, ריבון העולם, ניחא קמך למיברי באלמה. אולי תברא את העולם בתכונה שלי. לבי חתים מן צדיקי? מהאות צדיק יוצא כל תכונת הצדק והצדיקות, ואנת ואתה דהתקרי הצדיק, אתה נקרא צדיק, בי רשימה אתה רשום עם התכונה שלי, דכתיב כי צדיק הוויה צדקות האב, בי יאות למברי אלמה, לכן כדאי שתברא בי את העולם בתכונת הצדק. אמר לה הקדוש ברוך הוא, צדי, צדי את, צדי כאן, את באמת מייצגת את הצדק, את הצדיקים, אבל אנט צריך למעבת מירה. את צריכה להיות נסתרת. את צריכה להיות מחוסה. זאת אומרת, אם אני בורא בך את העולם, אז את מגולה. זה לא טוב. לית אנט צריך להתגליה כל כך. את לא צריכה כל כך להתגלות. בגין דלו למעב פתחון פה לאלמה. לא לתת פתחון פה לעולם. מה איזה פתחון פה? בגלל הצדיק היא מורכבת משתי אותיות, מנון ויוד על גבה, שהם זכר ונקבה. בתחילה הזכר והנקבה הם עמדו אחור באחור, לא בזיווק. מה זה הזכר והנקבה? זה הקדוש ברוך הוא וישראל. אז כביכול הקדוש ברוך הוא מנותק מישראל, ישראל מנותקים מהקדוש ברוך הוא. זה מצב של גלות. לכן הקדוש ברוך הוא לא רצה לברוא את העולם באות צדיק. כי בתחילה הזכר והנקבה האלו הם מנותקים אחד מהשני. את יהוד דשמה דברית קדישה ורחי ולה על הנון ויתחת בעדה. ורז עדה הסוד הזה כדברה קודש בריחו לאדם הראשון. דו פרצופים בראו, בראו אותו שתי פרצופים, כאילו גוף אחד שיש בו שתי פרצופים, אדם וחווה. ובגין כך, אין פה ידיוד מאדר לאחורה כגב נדע. זאת אומרת, בציור של הצדיק, היוד מסתכלת ימינה, והראש של הנון מסתכלת שמאלה. אז זה אומר שאין קשר בין הקדוש ברוך הוא לישראל. אין קשר בין הזכר והנקבה. אין קשר בין הנשמה והגוף. ולא התהדרו אנפין באנפין. לפעמים יש ציור שהיוד מסתכלת למעלה והנון למטה. בכל אופן אין קשר. אמר לקודש בריך הוא, דענה זמי לנסר לך, אני עתיד לנסר את הזכר והנקבה, ולהחזיר אותם פנים בפנים. אבל זה יהיה מצב אחר. במצב הראשוני, הם אחור באחור, כל אחד מסתכל לכיוון אחר. אז זה מרמז על גלות, לכן הקדוש ברוך הוא לא רוצה לברוא
את העולם באות צדיק. כל טוב.